שלו. בהרבה זמן. והחלטתי לי שאני רוצה להגיד לך משהו. והרבה זמן חשבתי על זה. ועכשיו אני אגיד לך הכל. את כל מה שאני מרגיש. הכל. כן, אני תמיד רציתי אותך, אבל את עזבת אותי. כמו רובה הייתי שלך. אז כמה איתי עכשיו את נסעת לספרד. לא אראה אותך יותר. חשבתי שהיה בינינו משהו מיוחד, וזה נכון, אני יצאתי מפגר. ניצלתי ככה ואז ברחת לעולם, כל כך אהבתי אותך ויצאתי מטומטם, וכנראה שכל תמיד יוצא שקר כשהוא טעיתי. וכן תזכרי שבגללך אני גם בכיתי השמות והתבלבולה שלך, אני אוהבת אחרת. לא את מי שהכרתי אותי אוהבת, ככה חשבתי. מה שעשיתי עדיין לא הבנה ולא הבנתי. למה בשביל החיים שלי זרקתי? שמעתי שהכרת שם מישהו חדש. מסכן הבן אדם, אני מרחם עליו ממש. הוא יודע מי על מאחורי המסכה ולא יודע